Umani mano shashana, umani mano shashana. Seinu, ochetenu, shezachin itkarev lerabenu. Asheinu, ochetenu, shezachin itkarev lerabenu. Umani mano shashana, umani mano shashana, umani mano shashana. Manu mano shashana, manu mano shashana, manu mano shashana, manu mano shashana. בעזרת השם היום חז"ל אומרים דבר ביתו מה טוב, מכיוון שאנחנו, תודה רבה, אנחנו ערב חג הפסח, נדבר קצת מענייני החג. ענייני גלות מצרים והגאולה של מצרים. רבנו אריה הקדוש כותב שלא הייתה גלות כגלות מצרים, שזו הייתה הגלות הקשה ביותר מכל הגלויות, ונתבונן קצת באיזשהו יסוד שמובא בכל עניין הגלות. עם ישראל ידוע היו 210 שנים בגלות מצרים, ושנה לפני שעם ישראל יצא ממצרים, משה רבנו הגיע למצרים והתחיל לגאול את עם ישראל. מה היה סדר הגאולה? מכה אחר מכה. כל מכה שמשה מכה את המצרים, כתוב בזוהר הקדוש, נגוף למצרים ורפוא לישראל. עם ישראל מקבל רפואות. מהם הרפואות שעם ישראל מקבל? עם ישראל לאט לאט משתחרר מהשעבוד הקשה של פרעה. צריך לזכור מה שכתוב במדרשי חז"ל, שלא היה כזה שיעבוד. מה היה שם במצרים? כמו השואה. על המצרים היה מותר להרוג, להתעלל, לשעבד כל אחד לפי רצונו, איך שהוא רוצה, את עם ישראל במצרים. כשמשה הגיע, אחרי ארבע מכות, כתוב במדרש, שזה היה בראש השנה, של אותה שנה של יציאת מצרים, באותה שנה השיעבוד התבטל. זאת אומרת שעם ישראל הפסיק להיות עבדים ומשועבדים לפרעה. המצרים פחדו. הם ראו שהם מתעסקים עם עם ישראל, הם מסתבכים. הם פחדו, הם עזבו את עם ישראל. עם ישראל לא יצא לחירות ממצרים, אבל בתוך מצרים, עם ישראל כבר היו בני חורין מראש השנה של אותה שנה. חצי שנה לפני יציאת מצרים, עם ישראל כבר היה במציאות של חירות. המכות מתקדמות, ועם ישראל מרגיש בכל מכה ומכה, את ההשגחה, את הישועה של הקדוש ברוך הוא. אבל נתבונן במדרש חז"ל, מדרש רבה שיר השירים, שהמדרש הזה צריך קצת התבוננות. בראש חודש ניסן, בלפני יציאת מצרים, שבועיים לפני יציאת מצרים, משה רבנו בא לעם ישראל ואמר לעם ישראל, החודש הזה אנחנו נגלים, זה החודש של הגאולה. אמרו לו עם ישראל, איך אתה אומר שאנחנו נגלים החודש הזה, והרי אין עבודה זרה במצרים, אין גבעה במצרים שלא עבדנו עליה עבודה זרה. כל העבודות הזרות, מצרים אז הייתה מרכז העולם, מרכז התומה של העולם. כל העבודה זרה, כישופים, העבירות, התאוות, הכל היו במצרים. כמו שיוסף אמר למרגלים, הוא אמר להם, ערוות הארץ, את ערוות הארץ באתם לראות. אז עם ישראל במצרים היה שקוע, כמו שאנחנו יודעים, ב-49 שערי תומה. אומרים עם ישראל למשה רבנו, איך אתה אומר שאנחנו נצא החודש הזה ממצרים, ואנחנו כולנו קשורים וכרוכים עם העבודה הזרה. כך מובא במדרש רבה שיר השירים. אז זה אומרים המפרשים שבנקודה הזאת צריך להתמונן. עם ישראל לא האמין למשה רבנו שהוא יכול להוציא אותם ממצרים. הראיה לזה, 4/5 מעם ישראל מתו במכת חושך. למה הם מתו במכת חושך? מכיוון שהם לא האמינו למשה רבנו שיכול להוציא אותם ממצרים. לכאורה זה לא מובן. הרי אתם בעצמכם רואים כל מכה, כל חודש, בין מכה למכה היה חודש ימים. כל חודש ימים אתם רואים שמשה רבנו מכה את המצרים במכות כאלה לא טבעיות. אתם רואים, הופך את כל המים לדם, מביא להם צפרדים, קינים, ערוב. מה? איזה מכות? אתם רואים את הכוח של משה רבנו. ומשה רבנו בא ואומר לכם, באתי בשליחות של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל האמין למשה רבנו שהוא בא בשליחות הקדוש ברוך הוא. מדוע התעורר לעם ישראל הספק
והחוסר אמונה שמשה רבנו יכול להוציא אותם ממצרים, כמו שכתוב במדרש. שואלים המפרשים, זו שאלה קשה מאוד. מדוע, מה היה הספק? אתם לא רואים את הכוח של משה רבנו? אתם לא רואים, הוא מרים את המטה שלו, הוא הופך את כל מצרים? אז הוא יוציא אתכם, ככה גם ככה. בניסים האלה, בכוח הזה, הוא גם יוציא אתכם ממצרים. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. אומר רבי נתן, עם ישראל ראה והבין שמשה רבנו יכול להוציא אותם ממצרים. אבל מה הם לא האמינו? במה היה להם הספק? האם משה רבנו יכול להוציא את מצרים מתוכם? זה היה הבחינה היותר עמוקה והפנימית של הגאולה. מדוע? עם ישראל ראה. נכון, אתה מכה את המצרים. אתה שחררת אותנו מהשיעבוד של המצרים. אבל אנחנו רואים, מה אנחנו רואים בתוכנו? כל התרבות של מצרים, כל התאוות של מצרים, כל היצר הרע, העבירות, התאוות, גילוי עריות, שפיכות דמים, הבני שכר אומר, העבודה זרה, מה עם ישראל רואה? אנחנו קשורים עם זה בקשרים כאלה, מאלה, את פרעה אתה יכול להרוג, להוציא אותנו ממצרים אתה יכול להוציא אותנו, אבל משה, מחילה מכבודך, איך תוציא את מצרים מתוכנו? איך אתה תוציא את כל התאוות האלה, את כל העבודה הזרה, ואת כל הגילוי הראיות שמושרש בתוכנו, איך את זה תוציא מתוכנו? לא איך תוציא אותנו ממצרים, איך תוציא את מצרים מתוכנו? זה אומר רבי נתן, זה היה הקושייה של עם ישראל על משה רבנו. היה קשה להם מאוד להאמין ביציאת מצרים. באיזה בחינה היה קשה להם להאמין ביציאת מצרים? שמשה רבנו באמת יכול להוציא אותם מהתאוות. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, לכן 4/5 מעם ישראל לא יצאו ממצרים, בגלל שהם לא האמינו למשה רבנו שהוא יכול להוציא את מצרים מתוכם, להוציא אותם מתוך התאוות, מתוך המידות הרעות שלהם. אומר רבי נתן, ובאמת, מה שהיה הוא שיהיה. צריך לדעת, בפנימיות של הדבר, כל הגלויות, אנחנו עוברים את אותו דבר. אומר רבי נתן, גם היום יש לנו את הניסיון הזה שהיה לעם ישראל ממצרים. איפה הניסיון? הרבה פעמים, ברוך השם, אדם חוזר בתשובה. אדם מתקרב לרבנו, אדם מתקרב לצדיקים האמיתיים, מתחיל ללמוד תורה, מתחיל להתחזק, מתחיל להתבודד, הוא רואה, זהו, זה האמת. הוא אומר, האמת, זה, התורה זה האמת, הצדיקים זה האמת, זה הדרך שאני רוצה ללכת. ברוך השם, חצי שנה, הוא עובד את הקדוש ברוך הוא כמעט רבי שמעון בר יוחאי. עוד 3 חודשים, אחרי 9 חודשים הוא כבר במדרגת רבי שמעון בר יוחאי. ופתאום מה קורה לו אחרי חצי שנה? אחרי חצי שנה הוא קם בנץ, מה זה קם בנץ? הוא קם בעלות השחר, מקווה, קורא את התהילים, שולחן ערוך, תפילת הנץ, אין, הוא מזכה, הוא מחזיק את כל אזור חדרה והסביבה בתפילות שלו, הוא מרגיש, איזה אשרי חדרה שאני גר בתוכה. אדם לפעמים מרגיש ככה, אשרי הדור שאני פה נמצא. ואיתו, אחרי חצי שנה, אדם קם בבוקר, הוא כבר לא יודע בכלל איזה יום היום, יום שלישי, יום רביעי, בעצם... רגע, אני כל בוקר קם בעלות השחר, פתאום הוא רואה שהשעה 9. הוא אומר, טוב, בסדר, אני אלך להתפלל. הוא לא מניח תפילין, הוא לא מבין בדיוק מה הקופסאות השחורות האלה עושות עליו. הוא מתחיל להתפלל, הוא אומר, יהיה רצון שאני יכול להחליף את התפילה בלגרוס חצץ. יותר קל לי לגרוס חצץ מאשר להתפלל שחרית. פתאום אדם רואה שכל הקשיים, הכל המיניות מתחילות להתגבר עליו, והוא אומר, רגע, איפה החזרה בתשובה שלי? איפה כל החצי שנה הזאת? כנראה עשיתי משהו, איבדתי את הכל, הכל, הכל חוזר על האדם. לאט לאט, משתדלים, מתקדמים, ויש בחינה, אומר רבי נתן, יש בחינה, בתוך האדם עצמו, שיש מקום, יש מצב, שהאדם כבר יכול להגיע למצב שהוא מתייאש, ממה הוא מתייאש? הוא מתייאש שהוא באמת יכול לצאת, מכל התאוות ומכל המידות הרעות, מכל הבלבולים, מתחיל לעבור עליו כאלה דברים, עד שיש לנו ניסיון גדול מאוד, שאנחנו כבר מתחילים לפקפק אם אנחנו באמת יכולים להאמין. יש הרבה אנשים אומרים, טוב, ברוך השם, אני שומר שבת, זהו, תעזבו אותי, צדיק אני לא יכול להיות. אומר רבי נתן, שעיקר מה שרבנו הקפיד עלינו, זה היה בנקודה הזאת. רבנו אומר, זה שאתה מדי פעם בפעם עוד עושה שטויות, אין מה לעשות. בסדר, זהו, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. אז עובר על כל אחד מה שעובר. אומר רבי נתן, על זה רבנו לא מקפיד, הוא יודע שזה המציאות של האדם, אבל על מה הוא מקפיד? הוא מקפיד על זה שהאדם לא מאמין לרבי נחמן מברסלב. אני לא מאמין, אני מאמין לרבי נחמן מברסלב. אז כל אחד צריך לעשות 5 דקות התבודדות אחרי השיעור, לעשות התבודדות, לשאול את עצמו את השאלה הזאת. האם אני מאמין לרבי נחמן מברסלב שאמר
שאמר, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. שכל אחד יתבונן בעצמו. אני מאמין שאני יכול להיות במדרגת רבי שמעון בר יוחאי, במדרגת רבי נחמן מברסלב. ואז, אם אדם יעשה חשבון הנפש, ויתבונן עמוק עמוק בתוכו, פתאום הוא יראה כמה קשה לנו לפעמים להאמין שבאמת אנחנו יכולים לצאת מהתאוות שלנו, לצאת מהמידות שלנו הלא טובות, כעסים, הקפדות, גאווה, וכל מה שעובר עלינו. אומר רבי נתן, הניסיון הגדול ביותר, מי שכבר מתקרב לצדיק, ברוך השם, יודע, הבין, גילה, הרגיש כבר את זה, התחיל להרגיש מה הוא מקבל. אחר כך, בשלבים יותר מתקדמים, אנחנו, אם אנחנו נתבונן בעצמנו, אנחנו נראה שאנחנו, כנראה שרבי נחמן מברסלב התכוון, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, כנראה שיש בזה איזה פירושים אחרים. אולי הוא אמר את זה דברים על פי הסוד, זה הוא לא התכוון ממש ככה, הוא רצה להגיד ככה. אנחנו כבר מתרצים את רבנו בתירוצים שהוא באמת לא התכוון לזה. אבל רבנו התכוון כן לזה. ואם אנחנו לא מבינים, ואיך אתה מתכוון, מה אתה אומר? אתה אומר, אני, בדור הזה, בחדרה, בתו שין עין וב, עם 900, אמר לי איש מחשבים, 900 מיליון אתרים באינטרנט, אתה רוצה להגיד לי שאני יכול להיות רבי נחמן מברסלב? מה התשובה? התשובה היא שכן. התשובה האמיתית, מדוע? רבנו אמר, לא בגלל שאתם יכולים להיות כמוני ממש, זה לא המעלה שלכם, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. כזה כוח לצדיק יש, שהוא יכול לעשות אותנו כמוהו ממש. אז מה? בסדר. אז אנחנו נעשה את החשבון נפש, נתבונן בזה, עכשיו בחודש ניסן צריך לעשות תשובה מחדש, ולהגיד לרבנו מכילה, סליחה שלא האמנתי לך, אני באמת שאני מתבונן, אני באמת לא חשבתי שאתה מתכוון כפשוטו, שאתה יכול לעשות איתי כזה צדיק, לצאת מכל התאוות, לצאת מכל המידות הרעות שלי, זה לא חשבתי שאתה יכול לעשות אותי. עכשיו אני עושה תשובה, אז איך באמת, מה עלינו לעשות כדי ללכת בדרך הזאת? אומר רבי נתן, שבשעה שמשה רבנו אמר לעם ישראל, החודש הזה אנחנו נגלים, מה עבר על עם ישראל, מה הם הרגישו? הוא אמר להם את הדיבור הזה, מה הם הרגישו? אומר רבי נתן, על פי דברי חז"ל, על פי דברי המדרש, הרי עם ישראל כל יום ויום הלך ונכנס יותר בשערי טומאה. מאיפה אנחנו יודעים את זה? שחז"ל אומרים, אם היו נשארים עוד רגע אחד במצרים, היו כבר נכנסים לשער החמישים של הטומאה. לכן היו צריכים לצאת בחיפזון, לא להיכנס לשער החמישים של הטומאה. ככה אומרים חז"ל. זאת אומרת שעד הרגע שעם ישראל יצא ממצרים, הם רואים ניסים ונפלאות. כל העולם זה ניסים ונפלאות. אבל בתוכה מה הם מרגישים? הם נכנסים יותר למצרים. האדם לפעמים רואה, לפעמים יש מצב שהאדם רואה, תשמע, כל מה שאני עושה, בסדר, אני אעשה, אני משתדל, אבל בתוכי אני רואה, התאוות לא עוזבות אותי. לא רק שלא עוזבות אותי, לפעמים התאוות והמידות הרעות רק מתגברות עליי. ואז אומר רבי נתן, ופה הניסיון של האדם. פה הניסיון הגדול של האדם, מהו הניסיון? שאף על פי שזה מה שהעיניים שלך רואות, ואתה רואה, תראה, ניסיתי לצאת ממידת הכעס. אתה יודע, שנים, לא חודש, לא, אני לא מתייאש, אני חסיד ברסלב, כבר 10 שנים אני לא מתייאש, אבל לפי האמת, אפילו כחוט השערה לא זזתי. וצריך להיזהר מאוד, לפעמים אדם מודיע לסביבה שלו, תיזהרו, אל תתעסקו איתי, אני לא יודע איך אני אגיב בדיוק, אני לא יודע איך אני אראה, באיזה כלי נשק אני יכול להגיע למצב שאני יורה. ואדם רואה, סיפר לי, יהודי, בעבר היה לו הרבה גבורות, אז ברוך השם חזר בתשובה, בשנים, במסרת הנפש. לפני כמה חודשים הוא סיפר לי, מישהו הרגיז אותו לכביש, הוא באמת בן אדם שלא כדאי שהוא יתרגז, זה מומלץ לכל הסביבה שלו, או איזה מומלץ שלא יתרגז, מישהו הרגיז אותי על הכביש, הוא אומר, אני פתחתי את הדלת, ואני יודע שאני הולך לעזור לו להגיע לתיקון הכללי שלו, לתיקון הלצחי שלו, אני רואה, אני הולך אליו, הוא אומר, אני כל כולי אפילו לא חושב מחשבה אחרת, על החוצפה הזאת, למה, הוא גם עשה עבירה תנועה, חתר אותו בצורה, אז הוא אמר לו, למה אתה עושה את זה? הוא התחיל לקלל אותו, הוא אמר, זה גם עושה עבירה תנועה, גם מקלל, יש פה פסק דין. מלך דן יחידי, מותר לדון אותו למיטה. על המקום, צריך לבצע את הפסק דין. לא מחכים. אומר, אני יצאתי מהמכונית, שאני הולך לתת לו מכה, ומכה שלו זה באמת דבר לא כל כך פשוט. אומר, בחצי הדרך, פתאום אני תופס את עצמי. אומר, ברוך השם, הוא התקרב לרבנו, יהודי שעושה הרבה מסירות נפש. הוא אומר, בחצי הדרך, אומר, איפה ישמע ביזיולוידו וישתוק? איפה כל ההתבודדויות? איפה כל... הוא אומר, הוא חזר מיד, הוא אומר, אני חזרתי בכזה פחד לאוטו, אמרתי, השם מרחם עליי, בשנייה אחת ראיתי לאן אני יכול להגיע.
זה נקרא שמצרים עדיין בתוכנו, שפתאום מתגברים על, על האדם. אומר רבי נתן, ובאמת מה עלינו לעשות במצב כזה, שאנחנו רואים, שאנחנו רואים, מנסים ומשתדלים ועובר זמן, וברגע אחד האדם קם בבוקר, הוא לא יודע איפה הוא ימצא את עצמו עוד שעה. זה מעשים שבכל יום, פתאום אדם נזרק לאיזשהו צד אחר של כדור הארץ, לפחות מבחינה המציאות הנפש שלו. אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. באמת, זה לא בכוחנו. באמת אנחנו לא יכולים לצאת מתוך היצרה. צריך לדעת, זה המציאות האמיתית, שבאמת אדם לא יכול לצאת מהיצר הרע. רגע, אנחנו לא יכולים לצאת? אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אומר רבי נתן, יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא לא רוצה שאתה תצא מהיצר הרע. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תרצה לצאת מהיצר הרע. תבקש ממנו שהוא יוציא אותך מהיצר הרע. זה הנקודה. הנקודה היא, מתי אנחנו מרגישים שאנחנו באמת חסרי אונים כלפי היצר הרע? כשאנחנו מפנים את כל העניין על עצמנו. אנחנו צריכים לצאת מהיצר, אנחנו צריכים להתגבר עליו. נכון שאדם צריך לעשות את ההשתדלות שלו, להיות סור מרע ומעשה טוב, אבל בנקודה פנימית, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו באמת לא יכולים. אדם לא יכול להתגבר על, על כעס אחד, על גאווה אחת ועל תאווה אחת. ואם הקדוש ברוך הוא חס ושלום, יעמיד את כולנו בניסיון, והוא רחום יחפר אבון. איפה, אל תביאני לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, כי הביזיון יהיה מהר מאוד, יגיע הביזיון. מה אנחנו כן? אז אומר רבי נתן את היסוד הגדול, זה יסוד מאוד מאוד הגדול בדעת של רבנו. אומר רבי נתן, שמה שהעבודה שלנו זה לדעת, אני באמת לא יכול, אני באמת לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול. להפנות את כל הרצון, את כל הנקודה של ההתבוננות, להרים את העיניים למעלה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אני לא יכול, אבל אתה כן יכול. ואני מאמין באמונה שלמה שאתה תגאל אותי. אומר רבי נתן, אם אדם יהיה חזק בדבר הזה, ועקשן, כל יום יגיד את זה לקדוש ברוך הוא. קודם כל, אני לא רוצה את הרע. כי הרע זה ביצות. יהודי לא רוצה ביצות. כל אחד, בדור שלנו, כל אחד עבר איזה 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, ששיקרו אותו, דמיינו לו שהביצות זה ארמונות, בסדר, התעוררנו מהשינה הזאת. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא עזר לנו, יום אחד התעוררנו מהחלום הזה, מהמדמה הזה, והבנו שהביצה זה לא ארמון. פעם האדם רדף אחרי התאוות, הוא היה בטוח, לא ברא הקדוש ברוך הוא את כל הבריאה, אלא להשיג את התאוות. יום אחד התעוררנו מהשינה הזאת. התעוררנו מהבחינה הזאת. עכשיו, אומר רבי נתן, אחרי שאדם מתעורר מהשינה, והוא יודע, זה האמת. האמת זה להיות עם הקדוש ברוך הוא. האמת זה להיות עם תורה, עם התבודדות, עם הצדיקים אמיתיים, לעשות חסדים, לעזור אחד לשני. זה המקום, זה נקודת האמת. אז זה אנחנו קודם כל צריכים לדעת, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני רוצה באמת להיות בארמונות, לא בביצות. הכוונה, רוצה את הטוב, רוצה את התורה, רוצה את הקדושה. זה היסוד הראשון. היסוד השני זה להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא מצידי אני משתדל, אני אעשה את ההשתדלות שלי, כי מוטל עליי לעשות את ההשתדלות, אני אעשה את ההשתדלות שלי. אבל בד בבד, אני גם מבין ומכיר ומזהה בתוכי, שבאמת באמת אני לא יכול. אני לא אפסיק לעשות את ההשתדלות, אני אעשה את ההשתדלות. אבל אם אתה לא תעזור לי, אני לא אוכל בשום פנים ואופן. אומר רבי נתן, זה הנקודה, זה נקרא נקודה של הגאולה. הנקודה של הגאולה זה, כשאדם יודע להרים את העיניים למעלה, יודע להרים את העיניים למעלה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא עוזר לי, אני לא יכול לבד. לפני, אספר לכם מעשה, לפני שנים הייתי בקשר עם אחד הצדיקים הגדולים בירושלים, קוראים לו רב עקיבא, האדמו"ר מפוריסוב. יום אחד, היינו קבוצה קטנה, למדנו איתו, והוא דיבר על העניין של תאוות אכילה. אז תוך כדי זה שהוא דיבר על תאוות אכילה, אמר לו, אחד האברכים שהיה שם, אמר לו, כבוד הרב, אני רוצה לספר לך משהו. אני קיבלתי על עצמי לעבוד על תאוות אכילה. במשך כמה שבועות קודם כל התפללתי על זה. לאחר שהתפללתי על זה כמה שבועות, אמרתי לעצמי, אני מגביל את עצמי. זהו, אני רגיל לאכול כיכר לחם בסעודה, הורדתי את זה לשלוש פרוסות. לעשות קצת, לאכול נורמלי. אומר, אני מכין את האוכל אחרי שאני, אני יודע כמה אני רוצה לאכול. שלוש פרוסות, קצת חינה, זה, אמר לו את בדיוק מה הוא רוצה לאכול, סביר, לא צריך להתענות, אומר, אבל אני אעבוד על זה שלפחות, אני יודע כמה אני אוכל. אומר לו, ככה הוא מספר לו, אומר לו, כבוד הרב, אני אספר לך מה היה.
פעמיים הצלחתי, בפעם השלישית, אחרי שגמרתי כיכר וחצי לחם, נזכרתי שקיבלתי על עצמי לאכול 3 פרוסות. אמר לו, מה אני עושה במצב כזה? שאני רואה פתאום, אמר ככה, סיפר, ככה הוא אמר במילים האלה, רק לקחתי ביס אחד, שכחתי מכל התפילות, מכל המוחין, מכל ההחלטות, מכל הזה הדעת, הייתי כל כולי דבוק בתוך הצלחת של האוכל, לא יודע, אף אחד, אחרי זה 2 צלחות, פתאום נזכרתי, רגע, אני עובד על תאוות אכילה, מה אני עושה? הוא שאל אותו, שאלה מאוד יפה, אמר לו, מה אני עושה במצב כזה? אמר לו דבר נפלא מאוד, רבי עקיבא, האדמו"ר מפורסה, אמר לו דבר נפלא מאוד, אמר לו, תדע לך, עכשיו אתה יכול לעשות את העבודה הכי גבוהה. אמר לו, מה? איזה עבודה? כל מה שאתה רצית לעבוד על תאוות אכילה, אתה צודק. באמת צריך לצאת מתאוות אכילה. לא צריך לאכול 4 שניצלים בכל סעודה, זה באמת הרבה מדי. לאכול ככה כל כך הרבה סטייקים ושניצלים, ועוגות קצפת. אמר לו, אתה צודק. אבל תדע לך, ככה אמר לו, אמר, תדע לך. הקדוש ברוך הוא יראה לך שאתה לא יכול בשום פנים ואופן לצאת מתאוות אכילה, ולא רק זה, לא רק שאתה תראה שאתה לא יכול לצאת מזה, הוא יראה לך שאתה אוכל בדיוק כמו בהמה. אין הבדל בינך לבין בהמה כחוט השערה. הוא אמר לו, כבוד הרב, זה בדיוק מה שקרה לי. אז מה העצה? אז אמר לו, תדע לך, שהמקום הכי גבוה שאתה יכול להגיע זה עכשיו מהנקודה הזאת. אמר לו, מה אני אעשה? אמר, אתה צריך להרים את העיניים למעלה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, למדתי שיעור פרטי. עכשיו קיבלתי שיעור פרטי. מה השיעור הפרטי? אם אתה עוזר לי ואתה מאיר בי ומחזיק אותי, אני יכול להיות מלאך. אבל ברגע שאתה כחוט השערה עוזב אותי, אני בהמה גמורה. אני באמת כלול ממלאך ובהמה. במה זה תלוי המלאך והבהמה? לא בי, בך. רק אתה נותן לי את הכוח, אתה מאיר בי את זה, אני אעבוד אותך כמו מלאכים לא עובדים אותך כמו שאני אעבוד אותך. אבל ברגע אחד, בשנייה אחת, שאתה עוזב אותי, באותו שנייה, ממש בין המלאך לבין בין הבהמה, כחוט השערה, ואני בהמה גמורה. אמר לו, אז אמר לו ככה, ובאותו רגע שאתה מכיר בזה, באותו רגע עלית למקום הכי גבוה, בקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא. כי כל הירידה של האדם, כל הירידות שאדם עובר, זה רק בשביל להשיג את הנקודה הזאת, שאם הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, אנחנו נקום בחצות, נקום בעלות השחר, נהיה מלאכים. אנחנו נפתח את המקווה בחדרה, אף אחד לא עוזר. לפני שכולם התעוררו בשינה, כבר עשינו 310 טבילות, עשינו שעה התבודדות, למדנו תורה, התפללנו בנץ. זה עוד לפני שמישהו בכלל התעורר מהשינה. עברנו כבר את כל זה. אבל אם אתה לא מחזיק אותי, אני לא יודע אם ב-10 אני אזכה לקום בשינה. במקרה הטוב, אני אולי נקום בדקה האחרונה של זמן קריאת שמע, לפי המגן אברהם, ועוד כמה דקות אחרי זה, לפי איזו שיטה. נמצא כבר איזו שיטות להקל בכל כל הקולות שבעולם. אז הוא אמר האדמו"ר מפוריסוב, דבר נפלא. ועל זה היה אומר דוד המלך, כבהמות הייתי עמך. כשהייתי נופל למצב הבהמיות, לא נפלתי לייאוש ולעצבות. לא אמרתי, יו, מה קרה לי ולמה? אלא לקחתי את זה כשיעור פרטי, נתת לי שיעור פרטי, השיעור הכי גבוה, שמה? שאתה ברגע אתה לא אוחז אותי כבהמות, אני בהמה. אבל מכיוון שידעתי את הסוד הזה מהבהמיות, כבהמות מיד הייתי איתך, כבהמות הייתי עמך. זה הסוד של דוד המלך. לכן, הגמרא במסכת מגילה, בדף י' ג', הגמרא מספרת שדוד המלך פעם היה לו ניסיון, עם יהודי בשם נבל הכרמלי. באמת, דוד עשה לו איתו הרבה חסדים, היה שומר על הצאן שלו. יום אחד הוא ביקש ממנו, הוא שלח לו 2 שליחים, מנבל הכרמלי, אמר לו, אנחנו, זה היה לפני ראש השנה, נתקענו בשטח, כי אז הוא ברח משאול, זה הייתה בתקופה שהוא ברח משאול, נתקענו בשטח בלי אוכל, בלי שתייה, לקראת ראש השנה. תן לנו את מה שאנחנו צריכים, מזונות ושתייה, לראש השנה, ואני אחזיר לך את זה אחרי ראש השנה. כתוב, חז"ל אומרים שהוא באמת גם היה חייב לו את כל זה, כי הוא היה עושה לו הרבה טובות, דוד לנבל הכרמלי. אבל אומרים חז"ל, נבל כשמו כן הוא, נבל הכרמלי, אמר לה 2 שליחים של דוד המלך, מי זה? מי זה העבד הזה? מורד במלך? מה, אני אתן לו אוכל? וגירש אותם בביזיון מאוד גדול. הוא, נבל הכרמלי, שכח מי זה דוד המלך. דוד המלך זה ג'ינג'י, זה אדמוני. הוא כולו גבורו דוד המלך. באו 2 השליחים להגיד את זה לדוד המלך, אז הוא אמר את המשפט המאוד מאוד ידוע. מה הוא אמר? אני הולך אליו, אני לא אשאיר לו משתין בקיר. מה הכוונה להשאיר לו משתין בקיר? הוא אמר, משתין בקיר זה כמה,
לא רק אותו אני הולך להרוג, גם את הכלבים שלו אני הולך להרוג. משתין בגיל זה כמה לכלבים. גם את הכלבים שלו אני הולך להרוג. אשתו של נבל הכרמלי הודיעו לה את כל המעשה הזה, קראו לה אביגיל, הייתה אחת, הגמרא אומרת, אחת מהנשים היפות בעולם, מיד העמיסה חמורים באוכל, במזון ובשתייה, והלכה לדוד המלך באמצע הלילה, לפני שדוד המלך יבוא להרוג את בעלה. כשהיא באה לדוד, אומרת הגמרא במסכת מגילה, התרוממה לה השרוול של הסמלה, התרוממה. באותו רגע, דוד המלך התגבר עליו יצרו, וטבע אשת איש לדבר עבירה. אמרה לו, אביגיל אמרה לדוד המלך, כבוד המלך, אם אתה, אני, מה אני יכולה לעשות? אתה גיבור, אתה עם האנשים שלך אמצע הלילה, מה אני יכולה לעשות משהו? אבל לא יהיה לך לא עולם הזה, לא עולם הבא. מה אמר לדוד המלך? ברוכה את לשם. דוד המלך פה מיד מודה לאביגיל, הייתי משוגע, נכנסתי לשיגעון, תודה רבה, הצלת אותי. הצלת אותי מהעבירה הכי חמורה של התורה, מכילה. מיד הוא מבקש, הוא מודה לו, הוא מברך אותה על זה שהצילה אותו. אם היה קורה את זה, דוד המלך, הגמרא אומרת, זה המלך החסיד. זה צדיק של כל הדורות, דוד המלך. תיקן את הבחינה של מלך המשיח, כולו בדבקות בקדוש ברוך הוא. בוא נתבונן איזה עבודה יש לדוד המלך. דוד המלך דיבר את השטות הכי גדולה שיכולה להיות בעולם. ברגע שהוא חזר לשכלו, מה דוד המלך? לא עצבות, לא ייאוש. מה אומר לה? ברוכה את לשם שהצלת אותי. תודה רבה לדבר הזה. זה הסוד, אומר רבי נתן, זה הסוד של דוד המלך שידע להפוך את כל המצבים, את כל המעברים שעברו עליו, כולל הכישלונות שלו, הוא לא עבר לפירוד מהקדוש ברוך הוא, אלא לקח את הכל לדבקות לקדוש ברוך הוא. זה הסוד של משיח בן דוד. לכן הגמרא אומרת, לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד. אומר הרב דסלר במכתב מאליהו, מה זה נקרא תשובה ליחיד? להראות לכל יהודי, עד ביאת משיח צדקנו, שאפשר להפוך את כל הכישלונות למדרגה הכי גבוהה, לדבקות הכי גדולה. אל תיכנס לעצבות, לאיוש, למה זה קרה לי? אלא מיד, תבין, למה זה קרה לך? כי הקדוש ברוך הוא לא השגיח עליך. ואם הקדוש ברוך הוא לא משגיח עליך, גם אם אתה הצדיק, אמר הדאטרה של כל אזור הצפון, בשנייה אחת אתה יכול ליפול בנפילות הכי גדולות. וכל זה ללמד אותנו. אומר רבי נתן, כל זה בא ללמד אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בהתחברות יותר פנימית. הקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו רק כשאנחנו צדיקים. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו גם כשאנחנו לא צדיקים. זה חידוש מאוד גדול. אבל אם הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו רק כשאנחנו צדיקים, אז איך היו קוראים לאהבה הזאת? אהבה שתלויה שבדבר. אם אתם צדיקים, אני אוהב אתכם. אם אתם לא צדיקים, אני לא אוהב אתכם. כל העניין של משיח בן דוד, שזה התחיל דוד המלך, וזה כל הצדיקים האמיתיים, ללמד אותנו איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בכל מצב שעובר עלינו. וגם שאנחנו נכשלים. לכן לא נכשל דוד אלא להורות תשובה ליחיד, ועל כן הוא זכה להיות משיח בן דוד, המלכות הנצחית של עם ישראל. אז אומר, על זה אומר רבי נתן, בינתיים עובר על מה שעובר, על כל אחד עובר דברים, הנקודה שלנו זה להמתין, להמתין ולחכות עוד רגע, אז אני לא יודע, אני עושה את שלי, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אומר רבי נתן, ואם האדם יזכה להמתין ברצונות, בכיסופים, ונכשלת, תקום על הרגליים, תגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תחזק אותי, תעלה אותי מעלה. אם אדם זוכה ללכת בדרך הזאת, מה יקרה מהדבר הזה? אומר רבי נתן, זה מה שכתוב בהגדה של פסח, והעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני ולא אחר, אני השם. מה היה במצרים? במצרים, אומר רבנו הרי הקדוש, באותו לילה של גאולת מצרים, איך הקדוש ברוך הוא גאל את עם ישראל? לא על ידי מלאכים, לא על ידי שרפים, לא על ידי שליחים, הקדוש ברוך הוא בעצמו התגלה בתוך ארץ מצרים, וגאל את עם ישראל. אם אדם יזכה להחזיק מעמד, הוא יראה איך הקדוש ברוך הוא גואל אותו בתוך ארץ מצרים הפרטית שלו. שואל, רבנו הרי הקדוש שואל על זה שאלה. הוא אומר, ובאמת, מדוע הקדוש ברוך הוא לא גאל את עם ישראל על ידי מלאכים? מה הבעיה? תשלח מלאכים לארץ מצרים. וכדי להבין את השאלה, היה הרבה ניסים לעם ישראל, הרבה ישועות לעם ישראל על ידי מלאכים. במלחמת סנחריב, עם חזקיהו המלך, צרו על ירושלים 180 אלף גיסות, יש אומרים חיילים, יש אומרים מחלקות של חיילים, אבל 180 אלף היו שם. הקדוש ברוך הוא רצה להציל את עם ישראל באותו הדור, איך הוא הציל אותם?
אמר לקבוצה, לאיזה תזמורת של מלאכים, למקהלה של מלאכים, שהיו צריכים לשיר באותו הלילה, הוא אמר, לכו תשמיעו להם את שירת המלאכים. מה קרה לכל ה-180 אלף אנשים? פרחה נשמתם ברגע אחד, מדבקות, משירת המלאכים, פרחה נשמתם. אז אומר רבנו אורי, הקדוש ברוך הוא יכול להציל את עם ישראל על ידי מלאכים. אז לכן הוא שואל, למה במצרים, האגדה מדגישה לנו, ויבואו בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני השם. זהו גילוי שכינה שהיה בתוך מצרים. אומר רבנו אורי הקדוש, דבר נורא. הוא אומר, אילו הקדוש ברוך הוא היה שולח מלאכים למצרים, אז גם המלאכים היו נטמעים בתומה של מצרים. זה חידוש גדול מאוד. איפה שמענו מלאכים נטמעים? הרי אין להם גוף, אין להם יצר הרע. את השאלה הזאת שואל הרב דסלר, בספר מכתם אליהו. מה מתכוון רבנו אורי הקדוש שאומר שמלאכים היו נטמעים? מלאך לא יכול להיטמע. אין לו יצר הרע וגוף כמו שלנו. אומר הרב דסלר, כוונת רבנו אורי הקדוש, לא שהמלאכים היו נטמעים כפשוטו, אלא אומר, כוונת הרבנו אורי זה, שהמלאכים היו יורדים למצרים, הם היו נטמעים בעיניים שלנו. מסביר, מה הכוונה היו נטמעים בעיניים שלנו? היו יורדים עכשיו כיתות של מלאכים לגאול את עם ישראל. עם ישראל היה יוצא מחוץ לבתים, אמצע הלילה, והיה מסתכל, וואה, מלאכים הגיעו למצרים. עם ישראל היה שואל את המלאכים, מה באתם? באנו לגאול אתכם. עם ישראל היה אומרים למלאכים, זה לא, באתם לא בזמן המתאים. תבואו עוד שבועיים שלושה. למה? מה קרה? מה לא בסדר עכשיו? עוד שבוע צריך להגיע לפתאום לרמסס אלכסנדרי, הקרקס, שלושה חודשים אנחנו מחכים לתיאטרון הזה, לקרקס הזה. איך אנחנו יכולים לוותר על זה? אומר הרב דסלר, קדושת הערת המלאכים לא הייתה מספיק חזקה כדי לנתק את עם ישראל מכל השעמם תת שערי תאומה שהם היו. עמם תת שערי תאומה קושרים את האדם למקום שלו. האדם, היו אומרים, אתם מלאכים, אתם קדושים, אבל אתם לא יכולים להוציא אותנו ממצרים. למה אנחנו לא יכולים? המלאכים היו אומרים לעם ישראל, למה לא? מה עם ישראל היה אומרים למלאכים? היו אומרים לו, הרצון שלנו, של התאוות של מצרים, יותר חזקות מהקדושה שלכם. זה מלחמה מול, של תאומה מול קדושה. מבטאת שערי קדושה, אדם קשור למצרים, לא יכול לצאת. אומר הרב דסלר, וזה מה שרבנו ארי התכוון, ויבואו במצרים, אני ולא מלאך, שהקדוש ברוך הוא יתגלה בעצמותו, עצמות האור אין סוף התגלתה בתוך מצרים, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך מצרים, הכל מתבטל, כל התאומה שבעולם מתבטלת, מלאכים לא יכולים לבטל מה שהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, הוא יכול לבטל את הכל, על זה, על המהלך הזה ועל הדיבור הזה, אומר רבי נתן, ואם יזכה האדם בדורות האלה, הוא בעצמו יראה את הקדוש ברוך הוא מתגלה בארץ מצרים הפרטית שלו, כל אחד ואחד יוכל לראות איך הקדוש ברוך הוא מתגלה בתוך ארץ מצרים. מה עושה, מה זה נקרא התגלות של הקדוש ברוך הוא? כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, האדם ברגע אחד, בשנייה אחת, הוא בורח מכל השערי, לא ממתת שערי קדושה, תומה, שהיה פעם, היום כבר יש 50 אלף שערי תומה בדור שלנו. מישהו אמר לי, אבל בחזל כתוב 50 שערי תומה. אמרתי לו, זה מחלוקת של, זה, של אנשים בדור שלנו עם כל הצדיקים. אמר לי, מה, מחלוקת? מה זאת אומרת? אמרתי לו, תראה, לך תשאל אנשים בדור שלנו, והם יספרו לך שהם היו ב-50 אלף שערי תומה. אמרתי לו, אני לא יודע מה, אני לא יודע מה לענות להם. אמרתי לו, אני לא יודע מה לענות להם. הם מעידים על 50 אלף שערי תומה. אמר לי, רגע, אז מה, זה קושייה לצדיקים? אמרתי לו, לא, אמרתי לך את זה בבדיחותה. רק שתדע, כשאדם נכנס בשער ה-50 של התומה, יש מיליון קילומטר ללכת בפנים. אז הם הולכים מיליון קילומטר. בדור שלנו הלכו, חצי מיליון כבר עברנו בתוך השער ה-50 של התומה. אדם לא יכול, איך אדם יכול לצאת מהמקום הזה? אדם לא יכול לצאת מהמקומות האלה. אבל מתי כן? שהקדוש ברוך הוא בעצמו מתגלה במקום הזה, ואתה רואה בן אדם שחי עשרות שנים, לפעמים עשרות שנים, בתוך שיא התאוות של העולם הזה, זה, הוא היה רב גדול, אדמור גדול בתאוות, כי יהודי, כל יהודי זה אדמור גדול בתאוות, הגויים לא יודעים, הגויים צריכים, יכולים להיות תלמידים שלנו בתאוות, מה הם יודעים? הם יודעים מה שיהודי יודע, יהודי זה אור אין סוף, כשהוא נכנס לתאוות, אז כל הגויים הופכים להיות תלמידים שלו בדבר הזה. אתה רואה, הנשמות שהיו כל כך שקועים בתוך זה, אבל כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, הקדוש ברוך הוא מבטל את הכל, זה נקרא לבטל את קליפת מצרים, על פי זה נבין דבר שכתוב שהוא מאוד לא מובן. החז"ל כתוב במדרש שעל הדגל של מצרים, מה היה הסמל של הדגל של מצרים? דמות של כלב. מדוע היה דמות של כלב?
כלב, מה צריך לעשות לכלב? כלב צריך לקשור אותו. כלב מרמז על בחינה של הקליפה הקשה ביותר, כתוב בזוהר הקדוש. זה הכל הקשרים, מה שהיצר רק קושר אותנו למקומות מסוימים, למציאות מסוימת, זה נקרא קליפת הכלב שקושרת אותנו. מה ההתגלות של השכינה שהייתה בתוך מצרים, ביציאת מצרים, מה היא עשתה? היא ביטלה לגמרי את כל קליפת הכלב. ואז אין קשרים, אפשר לרוץ, האדם פתאום ברגע אחד רץ בריצות הכי מהירות, הוא רץ לתוך הקדושה, משיא התומה לשיא הקדושה, פתאום אדם רץ. למה? כי ההערה של הקדוש ברוך הוא ביטלה את קליפת הכלב. לכן על פי זה נבין דבר של, על פי הפשט הוא קושייה גדולה מאוד. ביציאת מצרים היה אין ספור ניסים, מכת בחורות, המצרים התבטלו, גילוי שכינה. ומה התורה אומרת לנו? בפרשת בשלח, מה התורה אומרת לנו? ותדעו לכם, לא רק אלה ניסים היו, ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו. שימו לב, הדבר הכי חשוב ביציאת מצרים, שהכלבים לא נפחו באותו לילה. זה החידוש הגדול של יציאת מצרים, שהכלבים לא נפחו. על פי הפשט זה לא מובן, מה התורה בא לספר לנו? אכפת לנו, זה משנה למישהו שבאותו לילה של יציאת מצרים הכלבים לא נפחו? למה נפקמינה? למי זה משנה בכלל לדעת את הדבר הזה? אלא הפירוש של הפסוק של הפסוק הזה, זה סוד מאוד גדול הפירוש הזה. ולכל בני ישראל, לשום יהודי, קליפת הכלב לא יכלה לקשור את עם ישראל. לכן עם ישראל רצו מתוך מצרים, כי לא התבטלה באותו לילה קליפת הכלב. אז ההתגלות הזאת, והיבואו בארץ מצרים, הבחינה הזאת, זה נקרא הגאולה של עם ישראל. שזה מתגלה, אז ברגע אחד אדם רץ מכל הממתת שר, מכל החמישים שרי תאומה, אל תוך הקדושה. ובאמת, כתוב בספרים הקדושים, שהגאולה חייבת לבוא בדרך הזאת. מדוע? כי כל העניין של הגאולה זה, להכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשלמות. ולהכיר את המלכות של הקדוש ברוך הוא בשלמות, פירוש הדבר הזה לדעת, רק אתה יכול לגאול אותי. אני לא יכול לגאול אותי, ואף אחד בעולם לא יכול לגאול אותי. לבוא שכל יהודי בא להכרה הזאת, רק אתה יכול לגאול אותי, זה נקרא הגאולה. הסוד של הגאולה, עד הגאולה, יש עבודה עד הגאולה, ויש עבודה של הגאולה. עבודה שעד הגאולה זה דברים שתלויים בנו. אנחנו משתדלים להיות סור מרע, לעשות טוב, לקיים מצוות, להתרחק מהרע. זה העבודה שלנו, ההשתדלות שלנו. כל זה עבודה חשובה. זה נקרא עבודה עד מדרגת הגאולה. העבודה של מדרגת הגאולה זה שאדם יבין וישיג בשלמות הלב. אם הקדוש ברוך הוא לא גואל אותי, אז אני יכול ללכת עכשיו להיות אדמו"ר של כל הסוחרי סמים בדרום אמריקה. הם עוד לא יודעים איך לעשות סחר סמים. וכל אחד, וצריך בהתבוננות, רבנו אמר, צריך לעשות התבודדות, חשבון הנפש, שכל אחד צריך לעשות בחשבון הנפש שלו, לזכור, להתבונן, זה מאוד, נקודה מאוד חשובה. אם הקדוש ברוך עכשיו לא היה מאיר לי, באותו מקום שבו אני הייתי, איפה אני הייתי היום? אז אמרתי את זה לפני כמה ימים, לקבוצה של אנשים, אז מישהו אומר לי, אתה יודע איפה אני הייתי? אמרתי לו, איפה אתה היית? אמר לי, תשמע, הרבה סוחרי סמים היו יכולים להיות הסגנים שלי היום בעולם. עכשיו זה גם לא לשון גוזמה, הוא באמת צודק, הרבה יכולים. אמרתי לו, תראה, זה באמת מקום לא טוב, אבל יש מקומות עוד הרבה יותר לא טובים. אמר לי, מה עוד יותר גרוע מזה? אמרתי לו, להיות פוליטיקאי זה יותר גרוע. תראה לך שהיית חבר כנסת, זה בעיה הרבה יותר גדולה להיות חבר כנסת. זה ירידה עוד יותר גדולה מלהיות סוחר סמים. כל אחד יכול לדעת לראות בנפשו. איפה הוא היה אם הקדוש ברוך הוא לא היה גואל אותו? וזה נקרא, להבין את זה, ההשגה הזאת, זה נקרא נקודת הגאולה. זה נקודה של משיח בן דוד. להשיג שאין לי באמת כוחות מצד עצמי. הכוחות שלי זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי. החוכמה שלי זה מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי. ומפה לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא רק דבר אחד. תודה. רק תודה על כל מה שנתת לי. על כל מה שאתה עושה בשבילי. לבוא, כשאדם מגיע אל הנקודה הזאת, אז אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, זה הנקודה של הגאולה, ולכן חייב להיות, שדרך הגאולה תהיה רק בדבר הזה. וכל עוד האדם לא יודע להגיד לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא עוזר לי, והשם מרחם עליי איפה אני יכול להיות, ואני יודע, ואתה ואני, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה ואני יודעים איפה אני יכול להיות, בזה, אבל כשאתה שומר עליי, אז אני יכול להיות צדיק, אני יכול להיות מלאך. הבירור הזה, זה נקרא שלמות הדעת של האדם. כי היצר הרע, מי שכבר נכנס לתורה, ברוך השם, לתשובה,
היצר הרע אומר לו, תראה, אתה צדיק, תראה, הכל זה בזכות עצמך, זה בכוחות עצמך, זה נקרא בדקות, זה נקרא פירוד, זה פירוד בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מכירים את המלכות של הקדוש ברוך הוא, גם בתוך המקום הזה. אז זה הבחינה הזאת, זה הנקודה הראשונה ביציאת מצרים. רוצה לספר לכם, בעניין הזה, לספר לכם, לפני שבועיים בערך, ישב איתי יהודי, יש לו ראש במתמטיקה, בסטטיסטיקה, הוא אמר לי, הוא סיפר לי, שמדויק, הוא אמר לי, מדויק, סטטיסטית, ב-35 שנה האחרונות, הוא אמר, יש במדינת ישראל בערך 2 מיליון בעלי תשובה. באמת, כל המהפכה, כל המהלך האמיתי שקורה היום בעם ישראל, זה תשובה. שימו לב, בתקשורת מדברים על החיזבאללה, על איראן, מדברים עוד מעט כוכב יבוא לכדור הארץ, מה פוטין אומר, מה אובמה אומר, כל היום רק מדברים ומדברים ומדברים. והם חכמים, הם יודעים גם לדבר יפה, יודעים להגיד את זה גם בלשונות יפים. שימו לב, מכל מה שהם אומרים ב-40 שנה האחרונות, ואני מתחייב על זה וכל אחד שיבדוק את זה, שום דבר לא יצא. הכל זה רק דמיונות. ממש, אפשר לעקוב אחרי החדשות ולשים לב כמה שנים אחרונית לראות. זוכר, לפני 25 שנה, 30 שנה, אחד מהמנהיגים, כתב ספר, הספר זה נקרא עידן חדש במזרח התיכון. אתם יודעים מה זה? אז התחילו השיחות שלום עם הפלסטינאים. אז הוא כותב שם, איזה שלום, אנחנו לומדים ביחד, אנחנו חיים ביחד. אתם לא יודעים, בחדרה הייתה צריכה להיות, לפי העידן חדש במזרח התיכון, חצי ערבית, חצי מוסלמית, חצי יהודית. אבל לא היה, אין שום מחלוקות. אתם יודעים, איזה שלום. הפוך, המוסלמים היו לומדים אותנו קוראן, אנחנו היו לומדים אותם תרבות המערב. היה כזה אחדות, כזה אהבה. ככה כתוב בספר. ועל ידי זה נהיה מרכז העולם. הספר הזה, לפני 15 שנה, הכניסו אותו בסטימצקי למחלקה של המדע הבדיוני. זה פחות או יותר כל מה ש... כל ההבנות שלהם, כל הניתוחים שלהם, לכל היותר, שייך למדע הבדיוני. אז מישהו שאל אותי לפני כמה ימים, הוא אמר, אז מה זה אומר? שאסור לי לשמוע חדשות? אמרתי לו, לא, הפוך. אם אתה שומע חדשות, אתה מקיים עצה של רבי נחמן מברסלב. אמר לי, מה, רבי נחמן מברסלב אמר שמותר לשמוע חדשות? אמרתי לו, כן, כתוב בשיחות הרב במפורש. אמר לי, איפה זה כתוב בשיחות הרב? אמרתי לו, בשיחות הרב רבנו אמר, טוב שיהיה לאדם מילתא דשטותא ומילתא דבדיחותא כל יום. אפשר לשמור, אם יוצא לאדם לשמור חדשות, שיכבד שהוא יוצא ידי חובה מילתא דשטותא. זה, פה זה נמצא, במצב הזה. שימו לב, זה דבר נפלא. ובינתיים, מה הקדוש ברוך הוא עושה? זה ממש בכזה יושב בשמיים משחק למו. אף אחד לא שם לב. אבל מה התהליך האמיתי שקורה בעם ישראל? עם ישראל חוזר בתשובה. 2 מיליון, זה שליש ממדינת ישראל, חוזרים בתשובה. על כל הדברים שבעולם מדברים, על זה לא מדברים. הקדוש ברוך הוא יושב, צוחק, מחזיר אותנו בתשובה, אומר, אתם תדברו שטויות, תמשיכו לדבר, צריך שיהיה לכם ערוץ 2, ערוץ 10, ערוץ 20, כל מיני כוכבים כאלה וזרקורים. בינתיים, את האמת, אני מפעיל פה בעולם. 2 מיליון בעלי תשובה, בכל מיני בחינות, זה לא משנה ביותר, פחות, אבל יהודי, בדור שלנו, מתחיל לשמור שבת, מתחיל לעשות קידוש, מתחיל להתפלל, אנחנו לא יכולים, אין לנו שום השגה כמה גדול ואיזה מעלה של הדבר, איזה מה זה. בעקבת הדמשיכה, בדור שלפני הגאולה, תנאים, שהקטן שבתנאים, אמר את זה הקיסר הרומאי, אנטונינוס, אמר לרבי יהודה הנשיא, אני יודע שהקטן שבכם מחיה מתים, אני לא יודע את זה, כי פעם היה איזה סיפור בינו, לבין אנטונינוס לרבי יהודה הנשיא. מה הסיפור היה? אנטונינוס הרגיש שאצל רבי יהודה הנשיא יש חוכמה מיוחדת. הוא אמר לו, שמע, הרבי, בוא תלמד אותי תורה. ובאמת אחר כך הוא התגייר. אמר, הוא היה קיסר. מה הוא עשה? הוא עשה מנהרה מהארמון שלו בקיסריה, עד לבית של רבי יהודה הנשיא. הוא עשה מנהרה, הוא אמר לו, אני בא כל לילה, אני בא כל לילה ללמוד אצלך תורה. אבל בתנאי אחד. רק, מה התנאי? אף אדם לא יהיה בשעה שאני בא ללמוד איתך תורה. אמר לו רבי יהודה הנשיא, בסדר, אין בעיה, תבוא. וכל לילה אנטונינוס היה בא ללמוד תורה אצל רבי יהודה הנשיא. אחרי כמה חודשים, שהוא בא ללמוד אצל כל לילה, הוא בא לשם, פתאום הוא רואה, מה קרה? אחד התלמידים של רבי יהודה הנשיא, רבי חנינה, הוא ורבי יהודה הנשיא היו שקועים בתוך לימוד, לא שמו לב לזמן. היו, אתם יודעים, בתוך לימוד, לפעמים לא שמים לב לזמן. לא שמו לב לזמן, אנטונינוס הגיע. אמר לרבי יהודה הנשיא, אמר לו, אבל אמר, הרי סיכמנו שאדם לא יהיה.
אמר לו רבי יהודה הנשיא, על רבי חנינה, אמר לו, זה לא בן אדם, זה מלאך, זה לא בן אדם. אז אמר לו, זה מלאך? אז אני רוצה לראות, רוצה לבדוק אותו שהוא מלאך. אמר לו, יש בחוץ, ליד הארמון שלי, יש איזה רומאי אחד שהרגנו אותו היום. היה לו איזה, עשה איזה בעיה, הרגנו אותו היום. אז הוא הרוג שם, עוד לא קברנו אותו. תגיד למלאך הזה, שילך להחיות אותו. רבי חנינה יצא החוצה, הלך אל ההרוג הזה, ואמר לו, תשמע, תעשה לי טובה. קום רגע לרגליים, לך תגיד לזה, לך תגיד לאנטולילוס שאתה חי, ואחר כך תחזור ונחזיר אותך למצב שלך. גם יהיה לך שכר הזה שאתה שובע בקולי. אז הרומאי הזה הרוג, קם על הרגליים, הלך נכנס פנימה, אמר לו, אנטולילוס, הכל בסדר, אני חי. אז אנטולילוס אמר לרבי יהודה הנשיא, ומה אעשה לכם שהקטן שבכם מחיה מתים? אני יודע שהוא לא מלאך, אבל אתם כל יכול, מה אני יכול לעשות? התנאים, זה המקור שהקטן שבתנאים מחיה מתים. אז התנאים יכולים לחיות מתים. ומה התנאים האלה אמרו? ייתי ולא החמינה. שאני, תן לי עכשיו פה בית קברות לעשות מניין, אני מקים פה מניין. אבל לבוא בתשעין עין וב לחדרה, זה בבקשה, זה אל תעביר אותי בית הניסיון הזה. זה אני לא רוצה להיות בניסיון הזה. בדור של מיליארד אתרים באינטרנט, זה אני לא מוכן. הם פחדו, הם פחדו מהסתרת פנים הגדולה הזאת. בתוך ההסתרה הזאת, אנחנו, דרך אגב, בספר כוכבי אור, רבי אברהם נחמן, היה אחד מגדולי ברסלב לפני 120 שנה. אז הוא אמר, מה שהתנאים אמרו, שייתי ולא החמינה, שיבוא משיח ואני לא אהיה, למה הם אמרו את זה? כי הם לא ידעו שיהיה את רבנו. אבל אם הם היו יודעים שיהיה את רבנו בעולם, הם אמרו ייתי והחמינה. שמעתי מהרב ברלנד שליטה, שאמר על הדיבור הזה של רבי אברהם, אז עכשיו שרבנו היה בעולם, אז באו תנאים לקדוש ברוך הוא, אמרו לו, ואנחנו מבקשים לך, תביא אותנו בדור הזה. אז יש פה כמה תנאים מסתובבים בדור שלנו. ככה הרב אמר, אמר שיש תנאים בדור שלנו. אבל הם פחדו, פחד גדול מאוד, מכל הניסיונות והקשיים. בתוך כל זה, אנחנו רואים את הניסים, את החסדים האינסופיים של הקדוש ברוך הוא. איך הקדוש ברוך הוא, איך הוא גואל אותנו. ושימו לב, להתבונן, כל מה שדיברנו היום, והעבור בארץ מצרים, זה כבר קורה 40 שנה. כל יהודי שהיום שומר שבת, שומר תורה מצוות, הוא לא הגיע לזה רק מהבחינה והעבור בארץ מצרים. זה אותו ניצוץ אלוקי שהתלבש בתוך האדם, והאדם מתוך מסיבה, מעולם הצילות של דקליפה שהוא היה שם, תלוי זה לפי איזה כדור, איזה פטריה, איזה עשב, הוא ישן בדיוק באותו זמן, מהמקום הזה, פתאום בן אדם, פתאום הוא חוזר בתשובה, ועוזב ברגע אחד את הכל. אנחנו לא שמים לב לזה, אבל איך יכול להיות, איך קורה כזה דבר? איך אדם משיא השיגעונות של העולם, משיא התאוות של העולם, בשנייה אחת, שבועיים אחרי המסיבת טבע, הוא כבר היה בישיבה, הוא כבר שבוע בישיבה. שבוע לקח לו להרוס את החפצים, הוא כבר שבוע בישיבה. פגשתי הרבה פעמים, ברור השם, בעלי תשובה בישיבה בירושלים, אצל הרב שלום ארוש, אצל העוד, הרב שלום אופר, כמה הם, שלושה, ארבעה חודשים בישיבה, פתאום אני רואה אותם עצובים. אני אומר להם, למה אתה עצוב? זה רואה איזה חוצפה. מה הם אומרים לי? אנחנו עוד לא עובדים את הקדוש ברוך כמו רבי שמעון בר יוחאי. כזה תשובה עונים לי. אמרתי לו, אתה לפני ארבעה חודשים היית מארגן מסיבות טבע בהודו ובנפל, עכשיו אתה עצוב על זה שאתה לא רבי שמעון בר יוחאי? כל יום תרקוד שאתה בישיבה ולא רוקד במסיבת טבע. אתה צריך לרקוד עכשיו בישיבה. אז זה אנחנו אומרים לטובה, לא לטענה, הפוך. איזה פלא זה שיהודי היה כל כך הרבה שנים, חי בכל השקר של העולם הזה, ופתאום ברגע אחד הוא עצוב כי הוא לא רבי שמעון בר יוחאי. הוא עוד לא עובד את הקדוש ברוך הוא במדרגות של רבי נחמן מברסלב. איך זה יכול להיות? זה הגאולה, זה הניצוץ. זה ועבור בארץ מצרים הפרטי של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו צריכים לדעת, אנחנו בתוך הגאולה. איך אנחנו יכולים לדעת שאנחנו בתוך הגאולה? באמת, איך מישהו אמר, יש הרבה סימנים. אבל הסימן האמיתי, המובהק, זה התשובה. זה שעם ישראל חוזר בתשובה, מתוך מקומות כאלה, מתוך אין ספור הסתרות, מתוך כאלה תאוות, פתאום אנשים מתעוררים, רצים בכזה מהירות אל הקדושה, צריך לדעת, זה לא, אין דבר טבעי, זה לא יכול להיות, לא שמים לב לזה, אבל זה לא יכול להיות כזאת עם מציאות. זה האור האלוקי, אדם קיבל את העצמות של הקדוש ברוך הוא בתוכו, זה האור של שכינה שהייתה בתוך מצרים. אבל בגאולה האחרונה, הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו אחד אחד. אחד אחד גואל אותנו.
לסיום, אני אספר לכם סיפור שהיה לי לפני כמה חודשים, זה היה בראש חודש, היינו בשיעור בתל אביב, והכניתי את הרכב בחנייה בדיזינגוף סנטר. שם, יש להם שם חנייה למטה. 11 וחצי בלילה, ראש חודש, הלכתי לקחת את הרכב. היה שם דוכן שצריך לשלם על החנייה. כשהתקרבתי לדוכן, עמדו שם קבוצה, כמה בחורים וכמה בחורות, עמדו ביחד. עמדו שם ביחד. מילא, זה ודאי שב-11 וחצי בלילה בדיזינגוף סנטר צריך לשמור את העיניים, זה ברור. אבל לא ידעתי שגם לפעמים צריך גם לשמור את האוזניים. הם דיברו ביניהם כאלה שטויות והבלים, שאני ממש, הרגשתי שאני מתבייש בשבילהם. איך אתם מדברים בצורה כזאת? כל כך בצורה, כל כך לא יודע, אני ממש הרגשתי בושה, בשבילהם הרגשתי בושה. איך מדברים בצורה כזאת? אף פעם לא שמעתי שככה מדברים. לא, האמת שפעם אחת, זה היה פעם השנייה ששמעתי ככה שמדברים. אז אני, טוב, אמרתי אם כך, אמרתי 2 מטר, 3 מטר מהמכונה, ולא חיכיתי, תגמרו, תשלמו, תלכו, אני אשלם. פתאום, 2 בחורים ו2 בחורות מהקבוצה הזאת ניגשים אליי, ואומרים לי, סליחה. אז אמרתי להם, למה? זאת אומרת, למה אני צריך לסלוח? אז אמרו, טוב, אם לא שמעת, אז זה בסדר, והם חזרו. עכשיו, כנראה שהם אמרו משהו, והם חשבו שאני נפגעתי. אני לא שמעתי מה הם אמרו, אז אני לא ידעתי על מה הם דיברו. אבל משהו פלאי קרה. באותו רגע קרה משהו פלאי. זה, שתראו מה זה, הם באו וביקשו סליחה. הם הצטערו שהם אמרו, כנראה, אני מניח, שהם אמרו משהו לא בסדר. באותו רגע ירדה עליהם רוח אחרת לגמרי, ופתאום, אני שומע בחורה אחת אומרת שם בתוך הקבוצה, היא אומרת, היום ראש חודש. היום ראש חודש. אז אחד הבחורים עונה לה, אבל מותר לנסוע ברכב. בראש חודש מותר לנסוע ברכב. זה אומרת, כן, לא התכוונתי שאסור לנסוע ברכב. רק אמרתי שהיום זה ראש חודש, ומתפללים מוסף. התחילו להתפלל. אמרתי, עוד 5 דקות אנחנו לומדים ללחות ראש חודש פה. יושבים ולומדים שם, התחילו לדבר. זה היה כל כך קיצוני, אי אפשר לתאר הקיצוניות. הם דיברו את השטויות הכי גדולות בעולם, בשנייה אחת הם כבר מדברים בהלכות. אני אחרי זה חזרתי הבית, הייתי לבד, בדרך אמרתי לקדוש ברוך הוא, אתה לימדת אותי פה משהו. יש פה לימוד, זה לא פשוט מה שקרה. תגלה לי מה אני צריך ללמוד פה. ככה אני אומר מה שעבר בתוכי, אני לא מתחייב, אבל ככה אני למדתי על כל פנים. הקדוש ברוך הוא אמר לי, תראה מה זה עם ישראל. אתה רואה, לפני שנייה היו בשטויות הכי גדולות של העולם, ראית, בשנייה אחת, רק מעשה טוב אחד, הרגשה טובה היה להם, שהם אמרו משהו והם הצטערו על זה, תראה ברגע אחד איפה הם היו. בשנייה אחת, פתאום הם מדברים לך ללחות ראש חודש. עוד רגע אחד פה הם היו כבר לומדים, היינו לומדים שם ליקוטי מוהר"ן, מי יודע מה, עד איפה היינו נשארים שם, בחנייה של הדיזינגוף סנטר. זה מה שקורה בעם ישראל. ברוך השם, אנחנו רואים, יורד אור של גאולה, אור של רחמים אינסופיים. אנחנו צריכים לדעת, גם שקשה לנו וגם שאנחנו נכשלים, לא, שלא נתבלבל. אנחנו עכשיו נמצאים בטוב האינסופי של הקדוש ברוך הוא. זה עוד רגע, בעזרת השם, עוד רגע הכל יתגלה. זה הקדוש ברוך הוא מחכה לעוד נשמות. הוא מחכה לעוד נשמות שיבואו. בעזרת השם, אנחנו מאוד מקווים, בעוד 1.5 שבועות, בעזרת השם, אנחנו נהיה ביחד בירושלים. אני בכל השיעורים אני ממליץ מאוד, להכין כבשים, כי יהיה לחץ גדול מאוד על הכבשים בירושלים. מי שיבוא בלי הכבשים, יצטרך שם לחכות בתור כמה שעות טובות. יהיה לכולם כבשים. אבל מי שבא עם הכבשים מהבית, הכל מוכן, ישב בית המקדש, קורבן פסח, הכל ילך הרבה יותר בקלות. מי שיכול, אם יש פה עדרים בסביבה, להתחיל לקנות 2-3 כבשים לכל משפחה, זה מומלץ. זה לא חיוב, אבל זה מומלץ. נחסוך שעות בתור בעדרים בירושלים. בעזרת השם, אנחנו נראה, נזכה שזה יתקיים. עכשיו רק אנחנו רוצים להגיד את זה לסיום, ברוך השם, אני מניח שגם אתם רואים את זה, בכל מקום, בכל אתר, התעוררות כזאת עצומה, כזאת נפלאה, עם ישראל ממש חוזר בתשובה, זה, היצר הרע רוצה כל הזמן לבלבל אותנו, פוטין אמר ככה, אובמה ככה, עוד מעט תהיה כוכב שירוס את כדור הארץ, או אם לא כוכב, איראן תהרוס, כל הזמן רק מודיעים לנו אסונות, אבל כל זה, כמו שאמרנו, זה מילתא דבדיחותא, מילתא דשטותא. להתבונן בפנימיות של הדבר, ולראות איך אין סוף חסדים יורדים לעולם, והחסדים זה
שעם ישראל מתקרב לקדוש ברוך הוא. כל, ממש, אי אפשר לתאר את, את גודל ההתקרבות. אני רוצה לספר לכם, אמר לי, נתן ברבר, זה שמארגן את הדיסקים, אמר לי אתמול, כל חודשיים אנחנו מכניסים לבתי סוהר בין 1200 ל-1500 דיסקים. והם עוד באים בטענות, זה לא מספיק להם. זה רוצים הספקה יותר. עכשיו הכנו להם, ברוך השם, דיסקים של וידאו, שיכנסו, כי הם רוצים כבר לראות שיעורים יותר בחיים. זה בכל מקום. מה, קודם כל צריך לשמוח בזה ולהודות לקדוש ברוך הוא על גודל החסדים שאנחנו רואים בעיניים שלנו. דבר נוסף, יש עניין מאוד מאוד גדול, ממש עניין מאוד גדול, להתחזק ביחד בהפצה של הדרך ושל האור והדעת של רבנו. רבנו, ממש ברוך השם, היום בכל מקום רואים שרבנו גואל את הנשמות. והיום כבר מתחילים להכיר בזה כולם. רבנו אמר, כולם יהיו, לעתיד לבוא, כולם יהיו ברסלב, היום רואים את זה. זה ממש אנשים משאול תחתיות, ברגע אחד, מקבלים כזה אור. ספר עוד סיפור של דקה לסיום, אם לא... אם זה לא מתנגדים, לא ארוך מדי. לפני כמה חודשים הגיעו שלושה בחורים, שניים שמהם אני מכיר, מבאר שבע לירושלים, ואחרי תפילת זה, אחרי קבלת שבת, אחד הבחורים, זאת אומרת, הם הלכו איתי, הבחור שאני לא מכיר אותו אמר לי, אני רוצה לספר לך משהו. אומר לי, תשמע, אני בן 25. אומר, מגיל 15 עד לפני חצי שנה, אני מטופל אצל כל הפסיכולוגים בבאר שבע הייתי. אין יום, הוא אומר ככה, מגיל 15, אין יום שאני לא לוקח כדורים מהפסיכולוגים. הוא אומר, לפני חצי שנה, אני פגשתי שתי הבחורים האלה ברחוב, הם כאלה פלפלים, ברסלבים פלפלים כאלה. הוא אומר, אחד הבחורים, אחד מהשתיים, שואל אותו, הוא אומר, הוא מסתכל אליי בעיניים, הוא אומר לי, אני יודע מה התיקון שלך. הוא אומר, אני יודע מה זה תיקונים, אני יודע, אני לא מבין כלום. הוא אומר, טוב, מה התיקון שלי? הוא נתן לו דיסק. הוא אמר לו, קח את הדיסק הזה, תשמע, ומחר אנחנו נדבר בטלפון. מספר לי הבחור, ככה אני, עדות מפי הזה. הוא אומר לי, מאותו רגע ששמעתי את הדיסק, אין פסיכולוגים ואין כדורים. הוא אומר, ירדתי ברגע אחד מכל הכדורים, מכל הפסיכולוגים. שימו לב, הדור שלנו לא חולה נפש. לדור שלנו יש בלבולים שלא יודעים מה לעשות. ורבנו זה כזה אור, כזה פרוז'קטור, שבכל מקום מאיר. כאלה עצות, כזה דרך, כזה דת נפלאה. אנחנו צריכים להשתדל מאוד, לעסוק ממש במסירות נפש, להאיר את רבנו, להפיץ דיסקים, לעזור. אנחנו ממש משתדלים. אנחנו, אין לנו פה עכשיו מזה רווחים וזה, אנחנו פשוט יודעים. עם ישראל, הרב ברלנד אמר לי, לפני כמה שנים, אמר לי, תדע לך, כל יהודי חילוני היום בעם ישראל, מחכה שיבוא לה וזה חסיד ברסלב, יגיד לו כמה דיבורים של רבנו. ככה הוא אמר לי. אומר, הם לא יודעים, אף אחד לא השם, הם פשוט לא יודעים. היום, ברוך השם, דרך הדיסקים, דרך הספרים, יש צימאון, יש התעוררות. לכן כל אחד שיכול לעזור בהפצה, זה לא אחד המרבה ואחד הממית. כל קופסה עולה 100 שקל, יש פה 40 דיסקים. מי שלא יכול לקחת לבד, שיקח את זה עם עוד חברים ולהפיץ. ובזה אני אסיים באמת. הרב שלום אמר, הוא שמר לי, וגם השבועות הייתי אצלו, אמר לי, אמר, ליד הבית דין של מעלה יש חדר, בחדר הזה מאפסנים את כל הדיסקים שאדם מפיץ בחייו. ברגע שאדם מגיע למעלה, מוצאים את כל הדיסקים, שמים לו את זה על המוזניים. הוא אמר, מ-15,000 דיסקים ומעלה, אדם יצא זכאי בדין ודאי, לא משנה כבר. אז ככה, אם מישהו יכול לקחת 15,000 דיסקים, אחר כך הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. בגובו זה יכריע את הקף לקף זכות. אז העניין הזה, זה ממש להאיר את נשמות ישראל, יהי רצון שהקדוש ברוך הוא זכה אותנו שהאור של הצדיקים האמיתיים יתגלה בעולם ותהיה גאולה ברחמים וחסדים. כן. ביקשו לברך את התורמים של השיעור, ברוך השם, יהי רצון שתזכו שיהיה פה שיעורים כל ערב של אלפי אנשים. אליהו בן נתלי לרפואה שלמה, יוסף בן מזה להצלחה בכל מעשה ידיו, ערן בפנימה, בן פנינה, להצלחה בכל מעשה ידיו, אורן בן בת שבע, לזיווג אגון, עזרא בן שושנה, הצלחה לו ולמשפחתו, ונחת מהילדים ובריאות ופרנסה טובה, מעוז בן רחל, זיווג אגון, עידן סתיו ועמית, חנה גדי, בריאות איתנה, הצלחה פרנסה טובה, בן זכר עוד השנה. מנחם ורחל, גדי, עסקו לרפואה שלמה, פרנסה טובה, חזרה בתשובה שלמה.
בניה בן עדי יזכה לגדול לתורה לחופה ומעשים טובים. תליה בת עדי תזכה לראות בעיניים בלי שום ניתוחים. אביאל בן אליזה זיווג הגון. אלירן שלום בן אליזה בריאות פרנסה טובה חזרה בתשובה שלמה. שלום בית אמיתי. רפי בן אנג'לה בריאות ופרנסה טובה. ובן זכר. נתן בן אליזה להצלחה בחיים עם הזיווג שלו שהכל יעבור בשלום. איציק בן חנה וכל משפחתו לרפואה שלמה. אסף בן שרה לזיווג הגון. שרה בת מזל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. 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 מה אומר לכם, אדול מזה להיות אצלי על ראש השנה. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השנה. מי שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח, לשמוח כל השנה. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. אומן ראש השנה שלי עולה על הכל. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה אצלי על ראש השנה. מה אומר לכם, אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השנה. מי שהיה אצלי, אצלי על ראש השנה, ראוי לו לשמוח, לשמוח כל השנה. נחל נחל נובע, מקור מקור חוכמה. נחל נחל נובע,